ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו כאן בערוץ 20, בכיכר רבים, ערב טוב ליורם יורם שפטל. ערב מצוין. ערב טוב לחיים לוינסון. שלום, מה שלומך אדוני? אתה מרגיש? כן. האמת שהתחסנתי היום. רגע, רגע, רגע. יורם, לקח לך זמן, אני מתפלא עליך, יורם. מה, מתה, יורם? יורם, הוא עורך שלנו בו. יורם. יורם, אמרנו שמנהלים דיאלוג, באמת. אל הר זה חלק מהדיאלוג. אגב, מה הבעיה? הוא סך הכל תרגם את שם העיתון לערבית. אגב, תדע לך שבערבית נדמה לי שאל הר זה גם אדמה, אבל זה גם כבוד. זה לא רק אדמה. כן, יש כאלה גם אומרים על הבסיס הזה שיידיש וערבית זה שפות דומות. למה? למה? בערבית אומרים ארד וביידיש אומרים ארד. דומה, לא? לא ידעתי שאשכנזים רודפי כבוד, אני אמור מזה, זה רק מזרחים. עזוב, לא יכול להיות. יורם, אני לא מאמין לזה. טוב, חברים, בואו נתחיל בנושאים הפוליטיים. אני אהיה פה המתווך, אני הרגוע. חיים, איך הגענו למצב שאני פה האיש השפוי? כן. אתה מבין? יאללה, בואו נתחיל. בואו נתחיל עם ציטוט של שמחה רוטמן על העניין המשפטי. אני אשמח לשמוע את תגובותכם. צופים יקרים, אנחנו נסכם לכם את היום. לפי הציוצים, מי רוצה לקרוא? אתה רוצה לקרוא, מר שפטל? לא, תקרא. אני אקרא. כמה עולי נפש יכולים להיות אנשים שמסתכלים על השבתת בתי המשפט במשקפיים של תיקי נתניהו? אני מתאר לעצמי שלעבור עם הנאשמים על מסכת עובדתית של כך וכך מקרים שנכתבו לראשונה על בית המשפט השבוע, צריך זמן, הגיוני שיתבקש ונראה שנתן בכל מקרה. שופטים, עובדים, טה-טה-טה-טם, שיש להם ילדים, איך אתם יכולים לבנות אמורים לעשות, מה בדיוק? עשו הרי גם בייביסיטר. טוב, אמנם כבר שייקספיר הציע בזמנו דבר ראשון להרוג את כל עורכי הדין, אבל לתומי חשבתי שתעשו טובה לאח ותתגעו לי למוות קצת יותר רומני מאשר המוטציה הבריטית. בקיצור, מה התרללת הזאת? וצריך להוסיף, אחרי שנותן לשני החברים הרגועים שלנו להגיב, שמאות עורכי דין כתבו מכתב לנשיאת נדמה לבית המשפט העליון, ובה הם פונים לאפשר באמת שגם בתי המשפט יושבטו, כי כנראה חיים לוינסון, נו. שיש אנשים שיותר חשוב להם המשך המשפט של נתניהו גם בשבועיים האלה, ולא חיי אדם. תראה, אני אנחנו לא מודאגים. תראה. רגע, אני שאלתי אותו, הרשפתם. מרי קלין ידידי. כן, כן, אדון מכובדי לוינסון. תפסיק עם הדמגוגיה. אני אגיד לך גם למה. כי אין שום טעם לנהל דיון ענייני במשפט נתניהו. אגב, נאשמים... נכון, כי הכל תפור. רגע, אמתן שנייה. אתה צודק. נאשמים אוהבים לבקש דחיות, זה דרכו של עולם, הם תמיד רוצים למרוח את הקץ, זה בסדר. אבל התחושה היא שנתניהו לא רוצה לבקש דחייה, כי סתם לא בא לו, אין לו זמן. חיים, עזוב נתניהו, סוגרים את בתי המשפט. רגע, רוצים לסגור בתי המשפט, אלא כי הוא מנסה להתחמק ממשפט, בתקווה להגיע לכנסת ה-24, ואולי שמה... הוא יגיע בכל מקרה. לא, ושמה אולי יהיה לו רוב לייצר איזה חוק שיציל אותו ממשפט. לכן, כל דבר נבחן דרך המשקפיים האלה. אבל חיים, בכל מקרה המשפט לא יגמר תוך חודשיים. ולכן אני חושב שמכיוון שנתניהו טוען שהוא חף מפשע, אני חושב שהאינטרס הראשון במעלה של נתניהו עצמו הוא לזרז את המשפט ולא למרוח. אפשר לעזוב שנייה את נתניהו, אני ברגע שהוא מגיע להוכחות, הוא מנצח. בסדר גמור, עכשיו אני אשאל אותך כאדם אחרי. הוא מבלבל במוח בהליכים מקדמיים, בוא נראה את החומר, אין כלום. אומרים ערוץ 20, נכון, אין כלום. הוא צייץ מקודם, אני מגיע לערוץ עם המנהיג וזה. עזוב את ביבי רגע. נשאל אותך ככה חיות לאומית. היה ציוץ מעולה, עשית חלק. אגב, תתבייש היום שהתחסנת ולא הודעת לנתניהו בציוץ. תתבייש. אני ירדת עליי גם על זה בציוץ. עכשיו תשמע חיים. כן. נתניהו, עזוב שנייה. אני שואל אותך. האם אתה לא מוטרד מזה שכל המדינה הולכת לסגר, יש מוטציות יותר פראיות, ובתי המשפט ימשיכו לעבוד כרגיל, שבועיים. קודם כל, אני לא חושב שהם עובדים כרגיל. אני חושב שכל נשיא צריך לקבוע איזה דיוני חירום, יש דיונים בזום, יש באולמות נפרדים, יש כל מיני דברים, אבל אתה יודע, אני לא מבין בזה. הם עובדים כרגיל. טוב, עכשיו אני רוצה לומר... עכשיו תגיב בבקשה, אני לא יודע מה לעשות איתו. תראה, א', דבר ראשון, בתי המשפט, כמי שמופיע בהם 4 פעמים בשבוע, אם לא 5 לפעמים, הם מדגרת קורונה נוראית. מדוע הם מדגרת קורונה? לא באולם עצמו, אלא בחיכוך מחוץ לאולמות בין כל מי שבא, ש-90% מהם, איך שהם עוברים את הכניסה לבית המשפט, המסכה יורדת. כן. זה אחד. שתיים, ניהול משפטים כיום בעיצומה של מתקפת קורונה מספר 3, פירושו של דבר ניהול משפטים בניגוד לחוק, אבל זה דבר אופייני לבתי המשפט. למה בניגוד לחוק? חוק מאפשר את זה? תן לי, אני אסביר לך מיד. תסביר. קודם כל, ההתנהלות היומיומית בלי קורונה של בתי המשפט, זה הגוף היחיד על פי חוק במדינה, שכל הפעילות שלו ללא יוצא מן הכלל אחד, היומיומית היא בלתי חוקית. החוק מצווה על בתי המשפט להתחיל לשמוע משפט, ולסיים אותו מיום ליום, מהתחלה עד הסוף. אין אף משפט במדינת ישראל שמתנהל ככה. כלומר, אין גוף במדינה שמצפצף
רומס על בסיס יומיומי עשרות לא בשנים. לא, סליחה שאני אומר לך. אני מתחיל משפט שלי, מתחיל לשמוע את המשפט, ומקיימים את הדיונים עד שמסיימים אותו, לא? לא, ממש לא. הישיבה הבאה תהיה עוד חודשיים, אחרי זה עוד ארבעה חודשים. נכון, אבל מי תמיד בוכה על צפיפות המשפטים? הסנגורים. מה הקשר? מה הקשר? אני מדבר... רגע, יש קורונה? אני מדבר... רגע אחד, עכשיו נגיע לקורונה. עכשיו נגיע לקורונה. בוא נסיים, חוביים... גם מבקש דחיות וגם בוכה שיש. חוביים... חוביים... מי שאחראי על ניהול המשפט כחוק, זה לא סנגור ולא התובע, אלא בית המשפט, שבפעילות היומיומית שלו, בכל בתי המשפט, כל יום, לפחות 50 שנה, רומס ברגל גסה ביותר את החוק. יפה, עכשיו תסביר לי, אפשר עכשיו שאלה... לגבי קורונה. כן, לגבי קורונה, אני רוצה, אני אעזור לך. הניהול הוא בלתי חוקי מבית הרבה יותר מהותי. למה רגע, כל כך חשוב להם לא, עוד שבועיים? רגע. מה רגע. זה נותן להם שהשבועיים האלה זה יהיה פתוח? רגע אחד. בשבועיים האלה אי אפשר לנהל שום משפט כחוק מבית אחר. הוא עושה סלפי תוך כדי. צריך לנהל משפט בנוכחות הנאשם. עכשיו, נוכחות הנאשם זה לא לשים אותו כתמונה במשפט, אלא היכולת שלו לתקשר עם הסנגור. בתקופת קורונה, הנאשם לא יכול לתקשר עם הסנגור. צריך 2 מטר והוא יושב מאחורי כלוב. כלומר, אין מגע בכלל בין הנאשם לסנגור, כלומר, הנאשם לא נוכח בפועל בבית המשפט, בית המשפט יודע את זה, ובכל זאת, בשקיקה רבה, הוא מנהל משפטים, שוב, תוך רמיסה, ברגל גסה ביותר, את החוק. הייתי נותן ללווינסון להגיב לך, אבל הוא מצייץ פה בטוויטר. כן. חיים, אני מנסה, המוסי רוצה שנעבור לנושא הבא, אני מנסה לי, באמת, עכשיו, באשר לנתניהו... רגע, תן לי. כן. אני פונה ללבך, באמת, אני מנסה. הבנתי נתניה, הבנתי הכל. די, יורם, אל תגזים. באמת אל תגזים. כולנו בני אדם, ואני חושב שכולנו רוצים טוב. באמת, אני לא מאמין מה קורה לי היום. יכול להיות שהמוטציה משפיעה עליי. תשמע, חיים. באמת, זה לא מטריד אותך, המוטציה והקורונה. זה כל כך חמור ששבועיים נצא להשבתה. שואל אותך באמת. אני לא חושב שזה חמור. מצד שני, אני חושב שמה שמאוד חמור בעיניי, זה שהממשלה, השיטה היחידה שלה זה סגרים. ויתרו למשל על כל נושא אכיפה. אני רוצה להזכיר לך שלפני חודשיים ראש הממשלה סבב, לדעתי אפילו פה באיזה תחנת משטרה, אמר נגביר את האכיפה. היה איזה מתווה הגדלת קנסות. אתה ראית מה קורה פה? עזוב, היה מתווה הגדלת קנסות, הח"כים החרדים זרקו אותו לפח. עכשיו, תשמע, בוא, אבל יש הפרות, ויש הפרות שאתה רואה בעיר האדומה ביותר בישראל, ביתר עילית, שיש שם 1,100 חולים, אז דבר על זה כבר עכשיו. חכה, תרף נגיע. דבר על מה שנעשה בקרב הספסוף הערבי. רגע, בואו נעבור לציוץ של דור שמור. דבר מה שנעשה בקשר לספסוף הערבי. רגע, אני אגיד משהו רגע, חבר, בואו נעשה את זה, אני אגיע לזה. קדימה, נעבור לציוץ, בבקשה. אתה רוצה להקריא? אוקיי, גורמים בקופת חולים כללית אומרים לי, מה שעשה חולדאי, אני מקשיב, אני מקשיב. לקחו לנו חיסונים שלנו לעול בכיכר רבין בלי לתאם, ועכשיו משרד הבריאות הקפיא את האפשרות לחסן, נשארו לנו מלא עודפים שאי אפשר לשנע בגלל הנחיות ה-FDA, משרד הבריאות, מעניש את הלקוחות שלנו, יש עודף שיפוג תוקפו, ואין אפשרות להביא. לוינסון תפתיע אותי. האם חולדאי נהג כשורה? אתה לא שפר. אני אגיד לך משהו, לי זה נראה לא טוב. אופה! רגע, שנייה, אני לא מכיר מספיק את הפרטים, את כל השוק עודפים הזה, אני לא נכנסתי לזה. זה לא עודפים, אלפי מנות זה לא עודפים. אז אני לא יודע בדיוק מה היה. היה מי שאירו יפה, אם זה היה כמה מנות אתה צודק, זה תוכנן מראש, והיו פה אלפי מנות, זה לא עודפים. זה מיזם שחיתות חמור ביותר. למה אתה לא מסוגל לבקר אותם? חיים, אתה ריק לי שצחרות. רגע, שנייה, לא, אני אמרתי שזה... מיזם שחיתות. יש לי שאלה עליך, שפטל. יועצת של ראש הממשלה, לא משנה מי זה. למה היועצים של ראש הממשלה קיבלו חיסון? אין לי מושג. זה לא מיזם שחיתות? אני לא יודע. מה, אתה יהודי, אתה למשל, למה קשה לך להגיד שחולדאי? כל אחד קיבל את החברים שלו, איכילוב את החברים שלהם, ראש הממשלה את החברים שלו, מאוחדת בירושלים את החברים שלהם. אבל חולדאי... יכול להיות שאתה צודק. זה פה דמי חסות, כל אחד דמי חסות. לדעתי יש לי משפט טוב, תקשיב. יכול שאתה צודק. אני אגיד לך מה ההבדל. נתניהו, אנחנו יודעים שהוא מושחת, ומעמידים אותו לדין. רגע, חולדאי בא בשם ערכיות ומוסר. אני אומר, בן אדם כזה, מילא הוא לא עוזב את העירייה. לפחות תנהג בצורה ערכית. בואו, חיסן מורים. אני חושב שזה לא בסדר. תפסתי את זה. אבל אתה יודע, הוא לא סדר לחברים שלו מהמועדון אופניים. הרי הפנאט השמאלני... לא, הוא באמת דיבר על הרכימה. תראה, חולדאי... בוא ננסה לדבר לעניין. לא. אבל צריך לדעת מי האיש. בבקשה. חולדאי זה פנאט שמאלני קיצוני, פוסט-יהודי ופוסט-ציוני, שמשלם כסף כדי לחלל שבת בפרהסיה, ודרש מהמחנץ שזיהם את השם ציונות בשמו,
דרש מהמחנץ למחוק את המילה ציונות משם המפלגה. זה האיש. אתה מבין? זה האיש. אז לכן אין דבר נבלה שקיים עלי אדמות, שחולדאי לא יעשה אותו, שיכול להפתיע מישהו. זה חולדאי כמות שהוא, ללא כחל וסרק. בוא נראה את הציוץ הבא. בוא נראה את הציוץ הבא ואני אתייחס לזה. קדימה, מוסי. בואו, חבר'ה, אתם בינתיים, אנחנו כולם פה בחיים, אנחנו מתקדמים יפה. טוב, אלון סגל, אז השוטרים שנצפו אתמול מקבלים ברכה בתיש, רב המשתתפים בביתה רושו, אבל יש מעורבים בתקרית מותו של אויבי סנדק, זכרו לברכה, עדיין במדים בשטח. חיל המוסדום, תחליטו אתם, ואני שוב מנסה איתך חיים. נו. האם הייתה בעיה במזרח בנימין, בכל התקרית שבה נהרג אויבי סנדק, זכרו לברכה? כל תקרית, שנייה, אני אומר לך, שבה נהרג אדם, ברור שהיא מחייבת חקירה מקיפה, כולל התקרית שהייתה בבוקר שנדרס מישהו שנמלט משוטרים, כולל מה שהיה עם הגנרטור בדרום הרחבון, האירוע המזעזע הזה שהיה ביום שישי. כל אירוע כזה מחייב חקירה מקיפה, וגם לא... למה השמאל שותק? שנייה. איפה השמאל שדואג למיעוטים? למה הוא לא אומר, תחקירו את אופי הסנדק, מה זה נרק של הימין? לא צריך לקבוע מסקנות, לא, אתם כבר אומרים מראש, השוטרים אשמים. אני לא אמרתי, אני אומר בוא נחקור. אני אומר בוא נחקור. אני לא שונא שוטרי משטרת ישראל. גם אני לא. לפי מה שזה נראה, הם נגחו אותם, אבל אנחנו מצפים לראות מה באמת היה, אנחנו רוצים לדעת את האמת. יפה, ולכן, ולכן, על מנת שלא תדע לעולם את האמת, מח"ש זה הפרקליטות, והפרקליטות גרועה עשרת מונים... הרי סגל חשף באמת מה שאתה אומר. הפרקליטות גרועה עשרת מונים מהמשטרה, לכן הפרקליטות לא מזמנת את החובש שהיה במקום. ראה את הכל. העדות שלו באמת הייתה מדהימה. נכון. שבגלל שכפלו אותם, לא יכולו לקבל עזרה. ולכן לא מזמנים אותו בכוונת מכוון, לא המשטרה, הפרקליטות. דרך אגב, 90% מהמחדלים, מהמעשים הבלתי חוקיים במשטרה, נעשים בגלל שהם יודעים שזה יגיע למשפט, הפרקליטות תחפה עליהם. כל עד שמטעם התביעה, כל שוטר, שבית משפט קבע שהוא משקר, הפרקליטות עשתה הכל מילה, כדי לשכנע, כדי לשכנע את בית המשפט שהשוטר נכון. הרמאי הזה הוא דובר אמת. חיים, עזב את הציניות. יש מילה שהוא אמר עכשיו שלא נכונה? אני מסכים שיש בעיה מאוד עמוקה במח"ש, אבל אני חושב שגם הבעיה הזאת היא נולדה, כי קודם כל מחפים על אלימות כלפי ערבים, שזה בעיקר רוב ההתעסקות, כי בסופו של דבר מי שהרוב שנהרגים זה לא אהוביה סנדק, זה ערבים, אז שם כבר התחילה תרבות הטיוח, והיא עוברת גם ליהודים, אבל אדרבה, אני מעד לחקור, אתה שואל אותי אם זה נורא שהשוטרים ישבו בבית לסוף החקירה? לא. לא יקרה שום דבר, יהיו קצת בחופש. תביא מה הבעיה, חיים, אתה נמצא בעיתון הארץ. אבל זה לא נראה לי כזה חשוב. שאמור להיות חתרני. אם משאים אותם או לא משאים אותם, זה לא מה שחשוב. רגע, רגע. אם לא ישו אותם, למה מדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם, שבה עיתונאים מגבים משטרה ופרקליטות? אין מדינה כזאת. ממש לא. אין מדינה כזאת בשום דמוקרטיה. לא נכון. אני לא מגבה. לא נכון. הפראבדה גם. הפראבדה גם היה, זה מה שאומרת, כל פעם שזה ערבים, הפראבדה גם היה, ואני אומר לך שבפראבדה היה יותר פראבדה מה שבאלארד. פראבדה זה אמת, אגב, ברוסית, מי שלא יודע. מוסי, אני לא יודע אם את שומעת אותי, בואי נעבור לציוץ הבא. סמים, יפה. חיים לא יכול להתנתק מהטוויטר שלו פשוט. הוא פשוט מקבל עזרה, מה להגיד. הנה, יש לך את הציוץ. אוקיי, בבקשה. ביתר עילית היא עיר אדומה בישראל עם 1,000 חולים. אגב, אפשר כבר לתקן, הם ב-1,200. הנה, שלך. בסדר, פעילים על 60,000 תושבים ואחוז בדיקות חיוביות של 26%. זה חיים לוינסון. תכף אני אספר לו, לא שמתי את הציוץ שלו. אם בעיר גזו נסגר... בסגר, אפשר לקיים חתונה המונית ואין מפריע. שלא נגמרת במכתזית שמפזרת אותה ועונשי מאסר ממושכים למארגניה, שהממשלה לא תעיז להגיד מילה על הציבור. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, חיים. כן. למה לדעתך שמתי את הציוץ הזה? למה לדעתי? לא יודע, כן, מה המילה, מה המילה שהדליקה אותי והקפיצה אותי עד השמיים? אתה אוהב את הציוץ הזה? אתה חושב שאני צודק גם? כן. אני לא אוהב שום הפרת סגר, אבל מה המילה שהדליקה אותי? עזוב, זה מהמקפצה. סבבה, אתה צודק. זה לא מישהו לקח טייק אווי במקום לשלוח, אבל גם אתה מהמקפצה, אתה יודע מה המקפצה? למה, מה עשיתי? כתבת מכתזית, אתה לא מתבייש? לא, זה היה בכוונה. אתה לא מתבייש? זה היה בכוונה. למה יש רק מכתזיות, אתה מדבר על אחדות? למה יש רק מכתזיות רק לימין, רק לחרדים? תראה, ולא לשמאל ובאזרחים, למה? להפסיק להתייחס להפרות, כי זה משהו קטן כזה, שבשגגה, שמישהו מארגן חתונה המונית, צריך לטפל בתקופה כל כך קשה, בעיר שיש בה 1,200 חולים, צריך לטפל בה באלימות וביד קשה, זאת דעתי. במזרח ירושלים, במזרח ירושלים יש התפרצות קורונה פראית. פוסט ציונים. במזרח ירושלים, פוסט יהודים. הספסוף הערבי
עולה בהמוניו להר הבית, 10,000, 20,000 איש כל יום שישי, ללא יוצא מן הכלל, ולכן החתונה החסידית הזאת זה אירוע מזערי. היו שם 5% אנשים מהמספרים של הספסוף הערבי שעולה להר הבית. אפשר, אפשר להשיב לזה? לא, אני אגיד לך מה הוא שואל אותך. שפטל שואל אותך, למה הציבור היחידי שאתה קורא לפלול לנגדו באלימות זה חרדים? לא. אתה לא אמרת את זה לערבים, לא אמרת את זה כשמפגיני בלפור שברו עצמות לשוטר שם. קודם כל, את ה... לא אמרת. כי הוא אל ארדניק. בוא נשמע. כי הוא אל ארדניק. יורם, בוא נקיים דיאלוג. יורם, פליז. 100%. בוא. זה רק צבישנו. זה רק צבישנו. בוא נדבר. אתה יודע עוד מילים בערבית או שרק אל ארד? סליחה? אתה יודע עוד מילים בערבית או רק אל ארד? אני יודע כמה. לא, לדעתי הוא זה... יותר מילים מגידו לב. אסמה מיני. לא משנה. לא. אסמה מיני. חיים, נו. זה נראה, זה כמו התיקים האלה של איזה אחד הפוליטיקאים. חבר'ה, עכשיו, אני... חסך וורטני נרביש. בוא נחשב, נחזור לענייננו. אני אסביר לך לדעתי מה ההבדל בין הציבור הערבי לציבור החרדי. הציבור הערבי בין המשטרה צריך לסגור אותה רבית. לא צריך לפשרות. אבל הציבור החרדי... זה ציבור שיושב בממשלה, חלק מתהליך קבלת ההחלטות, מסכל החלטות שפוגעות בציבור, כמו להגדיל את הכנסות, ואז גם לא ממלא אחרי החלטות הממשלה. זה, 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 זה ארגון שהזרוע הפוליטית של העבריינות יושבת בתוך הממשלה. זה שונה לגמרי מהציבור זה הערבי. זה לא אותו הדבר. כמו, כמו שניסחתי את זה בטוויטר, בוא נצחק ביחד. זה לא אותו הדבר. ההבדל בין נרקומן שגונב ממך לבין שוטר שגונב ממך. תגיד, באותו דבר, לקחו לי את הטלפון. יש עוד ציבור שקראת יש את הבדל. לפעול אותו באלימות חיים לבנסון? אני אומר, תגיד לי. לקחת, אתה מתנגד. לוינסון. אני לא נוכל בכלל, אני קצת חכם. תראה, אם יש עוד ציבור שקראת לפעול נגדו באלימות, חוץ מהחרדים. שהמארגן החתונה ישלח לכלא לשנתיים. לא מתנגד. מי שמפר את הסגר ומסכן את החיים שלנו, האם אתה מתנגד שמי שמתנהג באלימות בבלפור? בוודאי שמי שמתנהג באלימות צריך להסיר אותו בכלא. מה השאלה? ושלפעול נגדו באלימות גם? אתה יודע, הכל בפרופורציות. תשמע, ההנמקה... הכל בפרופורציות, חברים. ההנמקה הזאת של האלארדניק לוינסון הזכירה לי הנמקה... לא, תקרא לו חי, הוא ביחד איתנו עכשיו. הזכירה לי הנמקה של מוישה סנה, כשהייתי בן 10, הלכתי עם אייל מגד לאספה של מקי. של מקי. ביום שישי. והוא אמר את הדבר הבא. המצב של היהודים בברית המועצות הוא הטוב בעולם. הראיה, אנחנו חוגגים השנה 100 שנים להולדתו של שולם עליכם. המדינה היחידה בעולם שהוציאה בול לזכרו, ברית המועצות, והוא הציג את הבול. אז עכשיו עשית השוואה בין זה לזה. זה בדיוק אותו טיעון של הם יושבים בממשלה והם בממשלה. בוא נעבור בציוץ הבא. זה צטרוי, זוג טעין. שפטל, אתה מתחיל להתחמם. אתה מבין? יפה, זה צטר. קדימה, בוא נראה. ממשיכים בחתונה. אוקיי. תמונה מחתונת תולדות אברהם יצחק אמש בביתר עילית, שאומרת, הכל, אנחנו רואים פה שוטר. קצין משטרה, אגב. עזוב, קצין משטרה. אתה יודע מה, שפטל, אני שואל אותך. זה בסדר? לא, ממש לא. ממש לא, אין פה מה לדבר. אלא מה, אלא מה. תראה, כשיהודי שחי בן גויים, ועושה מעשה לא יפה, וכל העולם מתנפל עליו, אני אבוא להגן עליו. זה אני מבין אני אותך. אני אבוא להגן כי, עליו. כי מפלים פה את החרדים, כמו שלא מפלים אף ציבור. עכשיו, זה ברור. עכשיו, אלארד כותב על החרדים, אבל בדיוק, לא בדיוק, אתה יודע מה? דומה. למה שדר שטורמר היה כותב על היהודים. אנחנו לא נעבור עם זה לציוד. לא אותו דבר, דומה. יורם, תחליף תקליט מדי פעם, דעת, 40 שנה רץ על אותם לעתים. לא, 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 ממש לא. צמילים חדשות. בואו נעבור לציוד צבא מוסי. אנחנו מצליחים לצלוח את זה, אתם לא מבינים. זה כמו דמה, זה כמו שאתה רץ על אותו זיכוי 40 שנה. היה פה גול רוכש וגולש, בואו נראה, תנפה דרומי. עצה קטנה למי שמתמקדים במשפטי נתניהו כחלק מקמפיין הבחירות שלהם. זה כנראה הדבר האחרון שהשפיע על איך שאני מצביע וגם אחרים. נתניהו כנראה נהנתן, אולי משחט, אני חושבת שלא, אבל המערכת מושחתת יותר. אין לי שום במערכת המשפט באשמתה. חיים, אני לא מצפה שתבקר את מערכת המשפט, למרות שעל דעתי אם אני אשב איתך לא בטלוויזיה, אתה תדבר עליה רע לא פחות מעניין. אני רוצה לשאול אותך על התזה שלה. האם לדעתך רק לא נתניהו במערכת הבחירות הזאת? בוא נדבר על פוליטיקה. אני חושב ש... בוא נרגיע. האם לדעתך זאת תזה נכונה? זאת אסטרטגיה פוליטית מאוד אפקטיבית, אני חושב. אפקטיבית? בוודאי, זה שזה לא מעניין את נווה דרומי זה סבבה, אבל אני חושב, אם אתה לוקח רק עמדות של הליכוד, מנטרל את כל העדתי, אתה ב-70-80% רוב. הימין מגיע כמעט ל-80 מנדטים, אתה אדם רציונלי. מה צריך לקרות כדי שתבינו שאתה קורא? הקמפיין נגד נתניהו מאוד אפקטיבי.
כלומר, לא אכפת לך, אני רוצה להבין. יש הרבה... לא אכפת לך נתניהו, לא אכפת לך שהימין יגיע ל-80 מנדטים. אני לא מנהל קמפיינים. אני אומר שעובדתית, יש במדינת ישראל הרבה אנשים בדעות ימין, שנמאס להם מנתניהו ומחפשים אלטרנטיבות פוליטיות. בזכותכם. לא יודע אם בזכותנו או לא, לא יודע אם זה בזכותי. אולי גם בגלל נתניהו. ריקלין, אולי גם בגלל חריו. ריקלין, תן לי להעמיד דברים על דיוקם. הרי מי שלא צודק חייב להיעזר בדברי כזב. נתניהו, בגלל הפוטש הפוליטי במסווה משפטי מושחת, עורר מרד עממי בבחירות האחרונות, וקיבל 37% יותר קולות מאשר בבחירות האחרונות שהוא רץ ללא קול, ללא קול ענן משפטי. מתי זה היה? בתשע"ה 2015 למניין האקום הרעילים. לא היה לו שום עננה עליו. אקום חיים זה עובדי כוכבים ומה זה לא. הוא קיבל 980,000 קולות. אחרי שהוגש נגדו כתב אישום, הוא קיבל 1,350,000 קולות, 37.1% יותר. מרד עממי נגד הפשקביל הזה שנקרא כתב אישום. עכשיו, רגע, הקמפיין, המסליחה, המסע, האנטישמי, השקרי, רק לא ביבי, גורם לדבר אחד. אתה יודע למה הוא גורם? הוא גורם לכך שגדעון סער ובנט לוקחים בערך 12-14 מושבים בכנסת מהשמאל, והשמאל כולו ביחד, כולו ביחד יהיה 20-22 מושבים בכנסת. זה הפעם הראשונה מקום המדינה שהשמאל לא מתמודד על ראשות הממשלה. כמו שאמר פעם מישהו באחד האולפנים, הדבקת אותי כבר בקורונה. עכשיו אני אגיד לך משהו. אתה לא זוכר אז עם ויזה. כן. אני אגיד לך משהו. אני חושב שהניתוח של שפטל הוא קצת פשטני. זה ברור שזה... זה מספרים, הוא מראה לך עובדות, לא? ברור שמצד אחד זה מחזק אותו. מצד שני, אתה צריך להסתכל על העמדות. ולראות האם, לכאורה, אם ההצבעה של אנשים בקלפי, אתה רק לפי עמדות, לא לפי אופי, לא לפי מצב גיאוגרפי, לא לפי זה. נתניהו צריך להיות ב-60-70-80 מנדטים. למה הוא לא ב-60-70-80 מנדטים? אז אוקיי, יש לך 15 אוטומטי שהולכים לחרדים, בסדר. אתה לא מצביע לביבי. יש ציונות דתית. עכשיו אני אוסיף עוד משפט. זה כמו בארצות הברית. אני אומר לכם, אני חושד בו. תראי לי, המתקפה על טראמפ. הוא לא טיפש, הוא רואה מה קורה. המתקפה על טראמפ בארצות הברית הייתה אפקטיבית או לא? מצד אחד, אתה יכול להגיד, הוא הביא עוד הרבה קולות, הוא הביא 73 מיליון מצביעים. שסי כל הזמנים. קודם כל 74. בואו נראה את הציוץ הבא. אבל זה גם חיזק את מתנגדיו. בואו נראה את הציוץ הבא. את זה אני בטוח שלווינסון יגנה. אולי. בואו נראה. אולי נצליח. שמנו. חיים, אתה רואה את זה? טוב, זה אני חושב ש... כתוב פה, אין כבר מרוכזים וצפופים בישיבות. שפטל שתומך באידיאולוגיה. למה לא לנעול את הדלתות ולהזרים פנים הגז? עכשיו אני רואה את זה בא לי להקיע. אני לא יודע מה זה הרן הזה. זה פשוט מטורף. מה אתה אומר, חיים? זה גועל נפש, אבל אני חושב שבאותה מידה אתה צריך לגנות, אתה מביא לפאנל שלך אורח מכובד כביכול, שאך לא לפני כביכול, רגע... לא כביכול, הוא אחלה אורח, אך לפני מכובד, רגע, ואחלה בן אדם. אמר שהארץ הוא כמו דרשטרימר. לא, הוא לא דרשטרימר, לא, זה לא, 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 אמר לא, לפני לא, רגע. לא, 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 בוא לא, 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 אמרתי שאלארד כותב על החרדים דומה, לא זה, דומה, לאיך, לאיך שהדרשטרימר והפולקישר באו בכתר, גם כן לא לשכוח אותו, היה כותב על יהודים. בואו נעזוב את הנאצים, זה לא עושה לי כל כך טוב. שהוא איש יותר חשוב, ואחרי זה תעבור לזה רן רובינפלד, שאני לא יודע מי זה בכלל. האמת לוינסון, הייתי מתחיל בארץ, כי הארץ הכניס פה את העניין הזה, שמדברים על אנשים וקוראים להם נאצים, על בנט ושקד וממשלת הימין, וכל התופעה של יאיר גולן, שמע, בעיניי זה מחריד, אבל אוקיי. אדוני, מה אתה רוצה? בן גוריון, בבית העם. בן גוריון? בבית העם. כן. בבן יהודה פינת שלום הלחם. נו. בשנת תף ריש צדי בית, לפני שהיטלר עלה לשלטון, התחיל לקרוא לז'בוטינסקי, כינור ישראל, ולדימיר היטלר. ולדימיר, לא אלעדניק, איזשהו נידח, אלא בן גוריון. ולדימיר היטלר, וככה הוא קרא לו עד יום מותו. אני זוכר...
אנשים בלחי שגם שיתפו בפעולה בפועל עם הנאצים. אבא שלי היה בלחי, יש פה להרגיע את המצב, ואבא שלי לא שיתף פעולה עם הנאצים, למרות שהוא היה צעיר, זיכרונו לברכה. בואו נעבור לציוץ הבא, בואו נעזוב שנייה את הנאצים. שוב, זה שקר בנוסח אדולף שטורמר. בואו נראה את הרי שטאבל. שכחת את הפולקישה. שקר. פולקישה בא ובכת, בואו נדבר שנייה קצת פוליטיקה. הרי שטאבל המצוין ממקור ראשון. כי כל האנשים עובדים מצביעים לעבודה, כל הישראלים תומכים ברון חולדאי. כי אף איש שמאל לא פנה פעם ימינה, כי רק מצביעי ליברמן מרגישים שישראל ביתנו. כי התתתה, ברוך קרא, שינוי של המפלגה של סמוטריץ' למפלגת הציונות הדתית הונאה. סמוטריץ' מייצג פלח קטן, קטן מאוד בציונות הדתית. והשאלה שלי, הציוץ מובן, אבל אני אגיד לך על מה אני רוצה לדבר איתך. אני רוצה לדבר איתך פוליטיקה. כן. לדעתך, עזבו עכשיו את כל הדברים הגדולים. סמוטריץ' צריך להישאר עם בנט בעיניך, או להקים את מפלגת הציונות הדתית, כי בסוף הביתה, בבולה, תבוא ותעיף אותו. אני חושב שסמוטריץ' באינטרס הצער שלו, כן, עדיף לו איזה 4-5 מנדטים לי בנט. ולעזוב את ימינה. כן, אבל מצד שני... בהחלט, הוא יעשה את זה גם. סיכוי מאוד קטן שהוא גם יהיה איזה מפלגת נישה לא חשובה בכנסת הבאה. הוא יהיה בתוך בממשלה והוא יקבל תפקיד שר. לבנט היה איזה חזון, התחיל יפה, נגמר בקול ענות חלושה. מה קרה לבנט? לצאת מהגבולות של הציונות הדתית. מה שקרה לבנט זה גדעון סער. אבל, תודה, אתה סמוטריץ'. מסכים איתי שהוא נמצא באובדן דרך, בנט? אתה רוצה להזכיר לך את הימים שהציונות הדתית לצורך הייתה מפלגה קטנה וחלשה, לא הצליחה למנוע הרבה דברים כמו את ההתנתקות, אם סמוטריץ' רוצה לחזור לשם, סבבה. בנט באובדן דרך? בנט מתברבר, איך זה אומרים? מתחפר? כן. כן, הוא מתחפר. תשמע, אני הייתי השבוע בזה זום פעילים שלו. אני לא מבין מה הוא רוצה. אני אומר לך באמת, הוא כניסה להסביר לפעילים למה להצביע בנט, לא צריכתי להבין. הוא אומר, כלכלה מעל הראש, כלכלה. לא יודע, המסרים האלה לא אפקטיביים. הסיפור עם בנט רציני? לא. 20 מיליון שקל לדוניה? תראה, בל נשכח שלכל אורך פרשת הקורונה... חלת להבין בנדוניות עם הרבה כסף. לכל אורך... איי, זה כאב לי! לכל אורך פרשת הקורונה נמשכת כבר כמעט 10 חודשים, בנט הוא אחד ממלכי הקורונה. הוא כל הזמן קורא, כן, ומרילה בערות הקורונה. כי הוא כל הזמן פותח לפתוח ולפתוח ולפתוח. ומה פתאום? למה מיליון איש מובטלים? למה הקניונים סגורים? למה זה סגור? למה בתי הספר לא זה? כל הזמן הפתרון שלו, איך אנחנו נשמיד את הנגיף, נפתח את המשק. כן, זה קצת, אתה יודע שהספר שלו, איך זה נגיף? מישהו כתב בלונדון, איך לנצח מגפה, פשוט התקשור לבנימין נתניהו. לסיום, חיים לוינסון, קודם כל תודה שבאת אלה פה. זהו, כבר סיימנו? כמעט, יותר מ-20 דקות. יש מחליפים? מי ראש הממשלה הבא? בסבירות גבוהה, נתניהו. פוליטיקה... 90%, מה? פוליטיקה... פוליטיקה... הרשפטל צדק. אבל השאלה למה הוא לא 80%. פוליטיקה... בגללכם. כי אתם עושים אותו... מחמיל. כי השמאל עשה... וואו, יש לך הודעה מהדובר של ביבי. פוליטיקה, פוליטיקה... איזה שקרן! אתה בונה מאוד... ריקלין, רק רגע. ריקלין! תראו, הימין חושב שהשמאל טועה. השמאל חושב שהימין לא לגיטימי. זה היה טוב עכשיו, לא? זה הבעיה, כי זה היה מעולה. חושב שזה היה שקר. ריקלין. יורם, משפט שלך. כן. פוליטיקה, מתחילים לשחק בבוקר, משחקים כל היום עד הערב, וכשהולכים לישון, נתניהו מנצח. עם הדברים האלה אני חושב שכולנו יכולים לחתום. כן. יפה. לוינסון, תודה רבה. תודה, היה מאוד נחמד. לא נספר לכם שהוא טייקון זה פעם אחרת, אנחנו נצא לפרסומות. זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. להרשפטל יש פה הפתעה, הוא רק התחיל. נכון, שפטל? ברור. זה היה רק חימום. טוב, אני יוצא, מוסי צועקת עליי על הפרסומות. זה היה רק חימום. רק חימום, פרסומות. חזרתם אלינו, בסדר, תרגע, אומרים לי, דבר, חזרתם אלינו לכיכר הבימה, הרשפטל נמצא פה איתנו, נרגעת קצת אחרי הוויכוח עם לוינסון? אני רגוע תמיד, אני רק גורם לאחרים לא להיות רגועים. נראה לי שאתה צודק. ערב טוב לאורי קדר, פרשנית לארצות הברית. אכן, כן. כן, בואי, תספרי לנו, מה קורה מעניין בארצות הברית? בואי נפתח עם דברים שאת ראית. קודם כל, 2021 נפתחה בבום פוליטי, הדמוקרטים לקחו את הסנאט. אבל לפני שאנחנו נגיע לבחירות, שני המושבים, סגור 100%, הנה גם שפכטל פה צודק. מה שקרה השבוע, כמה דברים. קודם כל, הקלטת של טראמפ, שהוושינגטון פוסט פרסמה, שעה שטראמפ בעצם מדבר עם מזכיר המדינה של ג'ורג'יה, ואומר לו, אני רוצה... תשיג לי קולות. תשיג לי קולות, אני רוצה אותם. זה פגע בטראמפ?
אני לא חושבת שזה פגע בטראמפ, להגיד את האמת. אני חושבת שמי שכבר לא מתחבר לטראמפ, לא מתחבר לטראמפ. לטראמפ יש עוד שבועיים בנשיאות שלו. כן, אבל זה רק חצי שלו. ממה שהוא אמר. לא, כי נכון, אנחנו ניצחנו בבחירות, אז תשיג את הקולות שהעלימו מאיתנו. אני חושבת לא שאתה ככה. קצת מסווג את הדברים. לא סתם אמרת, תביא לי 10,780 קולות. יום, אולי הפסדנו. לא. תראה, טראמפ היה נשיא מעולה. טוב, לפני שנגיע לזה, רגע, כן, בואו, כן, סליחה. בואו נסיים. היא אסרטיבית, איזה מזלת, תזכירי לנו? מה? איזה מזלת, תזכירי לי. דגים. מה זה, אמורה להיות אומנותית, מה זה? לא יודעת לצייר, לא יודעת לשיר, לא יודעת לרקוד. לא משנה. היה את הקלטת בוושינגטון פוסט, ננסי פולוסי נבחרה כספיקר על הפעם החלטתם של פרוגרסיבים שלא צלחו. הגענו לבחירות, הדמוקרטים זכו בשני המושבים, ג'ון אוסוף היהודי הדמוקרט, דרך אגב הסנאטור הכי צעיר שהולך להיות עכשיו בסנאט, מול דיוויד פרודו הרפובליקני, קלי לופטר. בניו יורק, לא? מאיפה הבחור הזה? ג'ורג'יה. אוקיי, זה אוקיי. קלי לפלר, הרפובליקאית, שמעולם זכתה בבחירות, בעצם הפסידה לכומר רפאל וורניק, ועכשיו על חודו של מושב הדמוקרטים מובילים. כרגע יש 50 מושבים בסנאט שהם רפובליקנים, 50 מושבים בסנאט שהם דמוקרטים, ויש את סגנית הנשיא, הנשיא, קמילה האריס, הכל ידוע, בואי נמשיך הלאה. יאללה, מה קורה היום? אוקיי? היום בתהליך טקסי ביותר. עוד פחות מחצי שעה, בשמונה בערב שעון ישראל. בשמונה בערב יש חוק בארצות הברית שאומר בשישי לינואר, באחת בצהריים בארצות הברית, אנחנו מאשררים בקונגרס את התוצאות. זה החוקה האמריקאית. אתה צודק לחלוטין. ולכן, מה שהולך לקרות זה שטראמפ הולך לנסות להוביל מהלך שבהם הוא לוקח חברי קונגרס גם מהסנאט, ואומר, אנחנו לא מסכימים לאשר את התוצאות של חלק מהמדינות. הוא לא יצליח במהלך הזה, הוא עושה את זה בשביל כוח פוליטי, ואנשים שאיתו... הוא אמר שהוא מצפה מסגן הנשיא לא לחתום. אבל אין, אתה אולי גם תסכים איתי, שאין דבר כזה בחוקה, וסגן הנשיא ממש... אני מסכים לגמרי. איזה מדהים שאנחנו מגיעים להסכמה ביחד. זה מופרך לחלוטין. כמובן שהוא עושה את זה רק לתרר... אנחנו חושבים שצריך לשמור על החוק ועל הסדר. שלא רק זה, גם הוא הולך באמת לשבור את כל העתיד הפוליטי כביכול שיש לסגן הנשיא פנס. כרגע טראמפ ימחץ אותו על כל דבר, בגלל שהוא לא מסכים איתו. ברור. אז מה שקורה עכשיו, הסנאטורים שכן הולכים ללכת עם טראמפ במהלך הזוי הזה, בעצם הולכים לקבע את עתידם הפוליטי ב-2022-2024, שזה כבר הבחירות הבאות גם לקונגרס וגם הנשיאות, הולך להיות דרמטי ומעניין. אוקיי, תגידי לי, האם ביידן מרוצה? כלומר, מהו דבר ראשון יעשה? עכשיו שיש לו את הכוח לא רק להיבחר, אלא גם לשלוט. שאלה מצוינת. קודם כל צריך להבין שצ'אק שומר הולך להיות מנהיג הרוב בדמוקרטי בסנאט. צריך להגיד, הסנאטור הוותיק... מיץ' מקאנל עובר להיות מנהיג המיעוטים, רוב הסיכויים, אני לא חושב שזה הולך ללכת אחרת. אם כי זה 50-50. אבל שוב, בגלל סגנית הנשיא, כן. בדיוק. אוקיי, עכשיו צריך לציין שצ'אק שומר ידיד ישראל, חבר טוב של ראש הממשלה, לפי דיווחים, אני לא יודעת. פחות ממה שהוא היה פעם. הוא עשה קריירה פוליטית כחבר הבית התחתון בתמיכה שלא הייתה כדוגמתה בישראל. היום זה סיפור אחר לגמרי. הוא לא הפך להיות אויב. ביידן עכשיו בעזרת הכוח שיש לו, הפלוש הזה על חודו של מושב. מה הוא הולך לעשות? אז ככה, הוא הולך להעביר חבילת תמריצים כלכלית היסטורית של $2,000 לכל אזרח. זה טראמפ רצה להעביר. אבל יכול להיות, טראמפ נכנס לזה מאוד מאוחר. דרך אגב, אני דווקא מסכימה עם מה שטראמפ אמר. סוף סוף, הדמוקרטיה אמרו את זה כבר מזמן. הוא הולך לאשר שופטים, למנות שופטים דמוקרטיים, הוא הולך להעביר יותר... לשנות את הרכב בית המשפט העליון? לא, נדמות על בית המשפט העליון, הוא הולך להעביר שופטים במקומות אחרים, והולך, התהליך של אישרור החברים של הקבינט, הולך להיות הרבה יותר קל עכשיו לביידן. נכון. בנוסף, הוא הולך לנסות להעביר המון המון חקיקות טובות, אבל שימו לב, הדמוקרטים, ממש משפט אחרון, דמוקרטים הם קבוצה מאוד מאוד מורכבת מסוגים של אנשים. זה אומר שיש גם פרוגרסיבים וגם דמוקרטים שהם שמרנים. אוקיי? כמו ג'ון מיצ'ן, שהוא דמוקרט שמרני, והוא יכול להגיד, לשמור עליו את הכוח ולהגיד, אני לא הולך להסתכל על מה שביידן עושה, אני לא הולך להעביר את החקיקה הזאת. אז אמנם יש להם את הרוב, אבל זה לא מבטיח כלום, והולך להיות למקרב קשה 2022. כי זה 50-50. זה רוב שהוא ממש על חודו של כל. ולגבי שמרני וליברלים צריך להגיד שהמצב הוא, שהוא מצב מדהים שצריך פעם לחקור אותו, מדוע היום הדמוקרטים, השמרנים הצעירים, יותר דמוקרטים, התבלבלתי, לא משנה, יותר מהדמוקרטים של פעם. אני רוצה לומר משהו. אנחנו צריכים לסיים, אבל במשפט, אם אתה רוצה. משפט אחד, כן. אחד התוצאות של מה שקרה בסנאט, שיש סכנה נוראית שהיהודון האנטישמי שונא עמו, ברני סנדרס, יהיה שר העבודה. ברני סנדרס הוא ממש לא אנטישמי. עד עכשיו הוא לא מינה אותו. הוא לא אנטישמי, הוא גם לא בעד BDS. לא אנטישמי, פנאט אנטישמי. ידעתי שאנחנו לא נסכים על כל הדברים. אנחנו מודים לך.
תודה רבה. אורי קידר. ברור, אורי קידר, ברור. כי פשוט היא אומרת לי אור, ואת אומרת לי אורי, אז התבלבלתי. פרסומות, עוד מעט אנחנו מדבר פה על יופי, ועל עוד הרבה דברים מעניינים. אל תלכו לשום מקום. שפטל, אתה מכין את ההפתעה? תלוי. עורך דין, דקה ותחזרו אלינו. כן, אל תלחץ, דבר שימון, דבר שימון. אתם לא מבינים איך צועקים לי פה באוזן. ערב טוב לכם, חזרתם אלינו. עם מי אנחנו נמצאים עכשיו? תציגי את עצמך. דוקטור חן סבג בן פורט. כן. למה הגעת לפה בעצם? באתי לדבר על הכוכב החדש של הבחירות. לפני הטיקטוק, בואו נתחיל לדבר על הזירה הדיגיטלית. כמה היא באמת העוצמה והחשיבות של העולה מלמשל הבחירות האחרונות, שלא היו לפני הרבה זמן? אוקיי, אז קודם כל, כל הכניסה לסגר וכל ההסתגרות הזאת בבתים עוד יותר מגדילה את הכוח של הרשתות החברתיות. לא של הטלוויזיה? בן אדם פותח טלוויזיה, הוא בסגר. הטלוויזיה המסורתית היא תמיד תהיה חזקה, אבל הרשתות החברתיות זה המקום שבו הכל קורה באמת. כשאת אומרת רשתות, למי את מתכוונת? טוב, טוויטר ופייסבוק הם הזירות הפוליטיות. אנחנו תכף נגיע לטיקטוק ונדבר על למה היא לא זירה פוליטית עדיין. אבל למרות שנתניהו פרסם שם סרטון, ואז טוויטר ופייסבוק, הכוונה היא לספר הפנים והצייצן. בדיוק. זה הרשפטל, הוא מאוד מדייק בעברית. הרשפטל. השבוע חגגנו את יום השפה העברית. אנחנו ניתן לה. אכן. לא יהיה לה הרבה זמן. בבקשה, סליחה. אין בעיה. עכשיו בעצם, נקודת המפנה בכל מה שנוגע לרשתות החברתיות, הייתה הבחירות האחרונות בארצות הברית, פתאום בפייסבוק ובטוויטר, זה כבר לא שטח הפקר, פתאום הם מתחילים לכתוב הערות, בדיקת עובדות, הם מצנזרים ציוצים ופוסטים. בדיקת עובדות. חד צדדי תמיד. כן. ייתכן ש... זה עלול להיות גם בישראל? קודם כל, בוודאי. זה מתקיים בישראל. זה מתקיים בישראל. לא, תן לי סליחה בתתמים. בטוויטר? כן, עדיין לא באופן רשמי. עדיין לא באופן רשמי. יום, אני לא יודע. לי בעצמי כותבים לי, האם אתם מעוניין בציוץ הזה או לא עושים לי קטעים. בואי נדבר על טיקטוק. אני נשבע שאין לי מושג מה זה. אוקיי, אז אני אסביר קצת. דברי עלינו. אז טיקטוק זה זירה של סרטונים קצרים, שמי שנמצא בה כיום זה בעיקר מי שאנחנו מגדירים דור הזד. ילידי 95-2000 ואלה. הייתי שם עם שתי משפחות, שם שמות משפחה, יכולה לדבר על דור ה-Z ודור ה-Y ודור ה-B ודור ה... סליחה, כן. לא, אתה צודק. יצא לי השבילי. אין מה להגיד. כן, סליחה. אתה צודק. עכשיו, זה לדעתי קודם כל הסיבה הראשונה שראש הממשלה נתניהו פותח טיקטוק. קודם כל, פנייה לאותו דור צעיר. בטיקטוק? כן. אני לא יודעת מה המספר הנוכחי, הוא פתח את זה בסוף דצמבר. אני צריכה לבדוק כמה עוקבים. נדמה לי שבטוויטר ובפייסבוק הוא מוביל פה במדינת ישראל. כן. בפער עצום. בפער עצום. אין דבר כזה שדומה לו בכלל. לגמרי. אז אני שואל, אם יש לו פייסבוק וטוויטר, למה הוא צריך גם טיקטוק? או, אז טיקטוק, מעבר להיותה... חבר'ה, יכול להיות שאני כבר לא שייך. אחוז בזה, אחוז בזה, ואל תרפה מזה. זהו, אז טיקטוק. אז מעבר להיותה באמת הרשת של החבר'ה היותר צעירים, לא משנה שהם בני 19 והם מצביעים כבר פעם רביעית, אבל בסדר, של החבר'ה הצעירים, זה מקום שהוא עדיין לא מרחב פוליטי רשמי. המקום שהטיקטוק נמצאת עכשיו, זה רשת חברתית, שהיא כמו בפייסבוק ובטוויטר בתחילת ימיהם. אנשים שם הצביעו? מי שנמצא שם הצביע פעם? כן. לא, אני לא יודעת אם הצביע פעם. טוב, האמת שבמקרה שלנו, מי הרשת הכי חשובה בעינייך היום? זהו, שפייסבוק וטוויטר הם באופן רשמי כבר מרחבים פוליטיים, והם כבר לא שטח הפקר. מי יותר חשובה, פייסבוק או טוויטר? טוויטר זה המרחב של יותר אנשי המקצוע, הייתי אומרת. הברנצ'ה. אנשי המקצוע, הברנצ'ה, כן. מי כמוך יודע, ריקי. אין מה לעשות. מי כמוך יודע מה קורה בטוויטר. לא, אני בקטנה פה ושם. אז בואו נגיד שהעם, אם נקרא לזה, עדיין יותר בפייסבוק. בפייסבוק, נכון. הטוויטר זה יותר מלחמות פנימיות באמת של הברנצ'ה, גם של פוליטיקאים וגם של עיתונאים. אגב, הרשפת לא נמצא שם. לא. נכון, אני באמת לא רואה אותך שם. למה בספר הפנים אתה נמצא? לא, זה לא אני נמצא. התוכנית רדיו שלי הייתה. שתי התוכניות שאני כרגע מריץ, התוכניות נמצאות. לי באופן אישי אין שום גישה, לא הייתה ולא תהיה. נישט בספר הפנים, אפילו לא בצייצן, לא במברקון ולא בטיקטוק. נבר סי נבר, יורם. כן, אתה ניצא לנו לפתוח טיקטוק? תראו, הטיקטוק, הקטע שלו עכשיו, שהוא עדיין מרחב שאפשר לעשות בו מה שרוצים. אבל עושים קטעים, זה מצחיק, זה לא רציני כאילו. נכון, עושים קטעים. אנחנו אנשים מאוד רציניים. עושים קטעים, וזה בדיוק מה ש... דבר בשם עצמך. זה בדיוק מה שמונע את ההתערבות. אף אחד לא מתערב בטיקטוק. הטיקטוק לא מעניין אותם עדיין מה פוליטיקאים עושים שם, פשוט כי זה לא מרחב פוליטי עדיין. תגידי, איך הגיבו לזה שנתניהו פתאום עשה שם סרטון?
אותי באופן אישי... יש קהילה בכלל שם? כמו בטוויטר, פייסבוק? יש קהילה, זה קהילה צעירה. זה בהחלט פונה לקהל הבני עשרה. בדיוק, ונתניהו הוא ממש אשף בדברים האלה. אני יש לי תחושה ששפטל מחבב מאוד את נתניהו. אבל זה רק אינטואיציה דקה. אז בוא... יש לי את האינטואיציה הזאת? לא, לא, תשמע, אני... אז מה אם אתם לא שומעים אותי? פתאום את רוצה לשמוע אותי מוסי? אני מעריך מאוד את מפעלותיו של האיש. יחד עם זאת, אני אומר לך, שאין אדם בתקשורת הישראלית שתקף יותר את נתניהו במהלך צוק איתן. אני מסכים איתך, ואני אגיד לך יותר מזה. אין אדם שיותר סבל מהתקשורת הישראלית, ומעשה סדום הוא, שאחרי שתקפו אותו כל כך הרבה, מאשימים אותו על סיכור חיובי או על איזה אבל. אז בואו, אנחנו חייבים לסיים איזה משפט לסיום שלך. משפט לסיום. יש היום כל מיני אפליקציות של אינטליגנציה מלאכותית. מה הדבר הבא? זה בדיוק זה. למשל, מערכת אלקטור שהליכוד השתמש בה בבחירות האחרונות, זה מערכת שעושה אנליזה ונותנת הודעות וצ'טבוטים ספציפית לבוחרים שיכולים לבחור כדי להניע. בוא נה, משחקים פה בנו תודעה שלנו. אוי, מאיפה זה מוכר לי? מערוץ 12 ו-13 ו-11. אנחנו מכירים את זה. חן סבג, בן פורט וכל הרכבת הזאת. תודה רבה לך. אני מקובל לך, לא הייתי מאפשר לך את זה, אבל זה רק אני. איזה מזל. איזה טוב, מזל תאומים, מזל מאזניים. ערב טוב, איזה מזל. גם בעלי מזל תאומים, אתה רואה? תאומים ומאזניים, תדעי לך, זה מעולה. נכון. מי שרומאו ויוליה, זה היה תאומים ומאזניים. אין ספק. אמיתי. בסדר, יצאתי לפרסומות, ואחרי זה אנחנו נדבר על יופי, אמונה ואסתטיקה. אל תפספסו את זה. דקה. חזרתם עלינו שהייתם בהפסקה. שפטל סיפר לי משפט ביידיש נחמד על מזלות ומזל. יורם, בבקשה. מתביסה למזל המנש דרף נשת אסך שיכל, מתאסך מזל המנש דרף נשת קיין שיכל. עם קצת מזל לא צריך הרבה שכל, עם הרבה מזל לא צריך שכל בכלל, וזה מה שאימא שלי הייתה אומרת לי כל הזמן. נהדר. רוצה לומר, אין לך שכל. ולך יש מזל? זה גם לא הייתי אומר, לא זה ולא זה. ערב טוב למאיה מזרחי, עורכת וכותבת במגזין המצוין אפוק. נכון. אפוק טיימס. כן. את היית אצלנו כבר, דיברנו על יופי, ואנחנו לא הספקנו אז לדבר עליו, על הסטנדרטים השונים של יופי ותרבות, ולא הספקנו להרחיב את זה, ואנחנו נדבר הפעם באספקט יותר של יופי, איך היופי עבר שינוי מבט, כאשר שינו את המבט מהתייחסות לשמיים, לאלוקות, לנשגבות, ועברו למבטים יותר ארציים. עשיתי את זה בסדר? כן, כן, נראה לי שלך. תפסיק להחמיא לעצמך כל הזמן. שפטל, אין מי שיחמיא לי, שפטל, אין לי, אין לי. אז אני מחמיא לעצמי, מה אני אעשה? אמא שלי אמרה לי, אנחנו לא נחמיא לך. אז אני מחמיא. היי אמא, אני יודע שהיא רואה אותי. אני בא לקוסקוס גם. אז דיברתם על מזל, ובתרבויות העתיקות, ולאורך אלפי שנים למעשה האמינו שהרבה כל הפעילות האנושית צריכה להיות קשורה לשמיים, ובעצם היה כל הזמן חיפוש אחר ייצוגים של ערכים מאוד מאוד גבוהים, כמו חיפוש אחר האמת האחת, הטוב, היפה, השמימי. למעשה את כותבת במאמר שלך שהמילים האלה אמת וטוב ויופי זה שלוש מילים שהלכו ביחד, ובזמן האחרון במיוחד אם דיברנו על גוסטב קורבה בסוף המאה ה-19, הצייר שנדמה לי שהוא מתאדר או מגדיר אותו כמישהו שמייצג את תרבות הכיור, הרצייה הזאת, הרצון הזה לשלב את יופי עם טוב ואמת, הופסקה, להפך, עוברים ממצב של לתאר יופי למצב של להיות נגד, לקדש את הכיור אפילו. בעצם מה שקרה זה שבאמצע המאה ה-19 מופיעות קבוצות מרקסיסטיות, אנרכיסטיות, שהן בעצם רוצות ליצור חברה חדשה. חברה חדשה שהיא אוטופית, שוויון מעמדות, אתאיסטית, והם חושבים איך לעשות את זה. והדרך לעשות את זה היא דרך התרבות. הם יודעים שאנשים מאוד מאוד קשורים, כמו בחבל חינוך מחדש. והם שוברים את התרבות. יש לזה הגדרה מרקסיסטית. הם יודעים שאנשים כל כך קשורים. סליחה, אני רוצה להכניס מילה. יש לזה הגדרה מרקסיסטית אצל הקבוצות האלה. חינוך מחדש.
חינוך מחדש. בסין אתה רואה את זה, אפשר לדבר על... ברוסית פריבוספיטניה. על האופן שהסינים עשו את ההתנתקות הזאת מהתרבות שלהם. אפשר אחרי זה לדבר על זה, אבל... אבל באמת במאה ה-19 הם מבינים שהם צריכים לנתק את האנשים מהיסודות המסורתיים, והם עושים את זה בציור באמצעים פרקטיים. לקחת מהם את הילדים ולחנך אותם מחדש. של ציור, של, כן. רגע, אני אגיד לך לאן אני רוצים לקחת את זה. מה שמאיה כותבת בזה שלה, זה שגם הצופים יבינו, כי זה פשוט נפלא. שראתי את הפילוסוף סטוקטון, קוראים לו? סקרוטון. סקרוטון. אז הוא אומר בעצם שאנחנו נמצאים היום במצב של תרבות ברברית. כשאתה לא יכול... לא, הוא אומר את זה. אני אומר את זה, אומרים את זה. אתה אומר שהוא אומר את זה, אבל הוא לא אומר את זה. למדתי הכל מערוץ 12, תקשיב. מה שאומרים בעצם בגדול, שכשאתה לא יכול להפתיל בין תרבות גבוהה לתרבות נמוכה, אין תרבות. אתה נמצא בסוג של תרבות קיור, בסוג של תרבות ברברית, וכשאין לך עמות מידה בתרבות, אין לך עמות מידה אחרי זה במשפט, ואחרי זה אין לך עמות מידה בתקשורת. כן, אבל... והם עושים מה שהם רוצים. אבל תמיד יש... אבל זה מתחיל מהתרבות וזה נפלא. אבל תמיד בתרבות יש רבדים שונים, יש תרבות גבוהה, יש תרבות... זה מה שהיא אומרת לך שלא, לא, יום, אתה לא מבין אותה. מה שקרה זה שהם למעשה חתכו את החבל הזה, חבל הטבור שלנו של התרבות המסורתית. הם עשו את זה באמצעים פרקטיים של הציור, כמה שיותר לשבור את הקומפוזיציה, פרספקטיבה ודמויות. את כל הכללים, לשבור את הכללים. הנושאים הפכו להיות פוליטיים, חברתיים. מה שהאומן מרגיש וחש ואכל אתמול בארוחת הבוקר יכול להיות נושא לאומנות שלו. אז הם למעשה חתכו את החבל והשאירו אותנו עם ה... עם החלק האחרון. סוג של פוסט-מודרניזם. זה היה פוסט-מודרניזם. מה שהיא אומרת, סליחה, מאיה. מה החידוש שלה, יורם? אנחנו מנסים להבין מה קורה בחברה שלנו. למה אני אביא אותה עוד ועוד? הכל התחיל מהתרבות, מהאומנות. האומנות, משם התחיל הפוסט-מודרניזם, שהלך לכל שאר התחומים בכלכלה, ובתקשורת, ובמשפט, ובכל תחום שאתה רוצה, זה הכל התחיל אצלם. שם האומן, אם הוא לא פעיל חברתי, הוא לא באמת אומן. ואגב, מה קרה בסין? אז הם באגודת העיתונאים, שליש מאגודת העיתונאים, הם פעילים חברתיים. ואגב, מה קרה בסין? מה הם עשו בסין? הקומוניסטים שהם נכנסו, הרי התרבות הסינית העתיקה הייתה תרבות שמימית, הכל שם היה קשור לשמימי. מה הם עשו? עשו את מהפכת התרבות. תרבות, בדיוק. עשו את מהפכת התרבות, הרסו שם, רצחו את כל האנשים, 45 מיליון מתים. 45 נכון, מיליון. נכון, שמו מלחינים בשירותים במשך שנתיים כדי שישכחו את המוזיקה שהם מלחינו. עשו דברים נוראים. למה? כי הם ידעו שכל עוד אנשים מחוברים, התרבות הרי, מה עשו בכנסיות ובכל העת העתיקה, הם רצו לחבר אנשים לשמיים. ואת אומרת, כי אנחנו רוצים לסיים, אני מצטער, כן. אל תיחסו לה שאני קוטע אותה. ואת אומרת שבהתחלה זה התקבל לא טוב. אנשים לא אהבו בהתחלה את סוג התרבות הזאת, את סוג האומנות. כן, הזאת. עכשיו אנחנו מראים בכתבה אחרת באמת. וגם עכשיו רוב האנשים לא אוהבים כן, את זה. כן, וגם עכשיו, אבל עכשיו זה נעשה מאוד כבר מקובל, גם במוזיאונים. כי הם השתלטו על הצינורות שמזרימים תרבות. הברית, אנשים דחו, עד שנות ה-50 בארצות הברית, אנשים לא רצו את האומנות הזאת כאומנות רשמית. היום... האומנות, אם את מסתכלים על אמן אמריקני, נגיד, שמייצג את ארצות הברית, אז זה אמן מופשט, ג'קסון פולוק, אקספרסיוניזם מופשט. יהודי שזה כמובן. שזה מה שמייצג את האמריקני, את ה... את ה וזה זה התהפך מהר מאוד, ואנחנו טוענים למעשה שזה... זה לא התהפך אנחנו... בטעם של הציבור. נכון. זה התהפך בטעם של אלה ששולטים בהפצת התרבות. הרג היופי. מהרג היופי, זה פשוט נפלא כל כך מה שהיא אומרת, מהרג היופי אנחנו נמצאים בכל הבעיות שאנחנו חווים וכל המריבות ברשתות והכל בעיניי, ואני לא מגזים חברים יקרים, זה התחיל משם, כשאין סטנדרטים, כשאין מדד, כשאין אכיפה, הכל מותר, הכל, זה, אני אגזים, אז לחרדים יש מכתזית, ולאחרים אין, זה הכל כל הזמן... אין שום סטנדרט מוביל. הכל מותר ובלבד שהוא מוצא חן בעיני הפוסט-מודרניסטים. למה היום הכל נרטיבים? בגלל שאמת ויופי וטוב וכל הדברים האלה הם קשורים ביחד. אני מעביר. אין יותר. מאיה מזרחי המצוינת מאפוק טיימס. אנחנו נזמין אותך עוד, כי יופי מאוד חשוב. עכשיו אני מעביר את התוכנית לשני אנשים מומחים ליופי. אחד מהם ממש עשה על זה דוקטורט, אראל סגל ובועז גולן. אראל, אתה עשית דוקטורט על יופי בסורבון. יש לך איזה הערה למהר? זה התואר, לא, אתה טעית. בסורבון זה התואר השני, את הדוקטורט עשיתי באוניברסיטת לטביה. כאילו, בואו לא נגזים. תודה רבה, שמעון.